סיימנו לבנות בית חדש. מזל טוב, דוד. תבורכו. איפה צריך לקבוע מזוזות, הרב? התורה אומרת על מזוזה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זאת אומרת, יש פה בית ויש פה שער. שער אל הבית. זאת אומרת שבעצם בכל שער, בחומות, אנחנו נמצאים בעיר הקודש ירושלים, בשערים הייתה מזוזה. שער יפו, שער שכם, בשערים מזוזה, כי זה שער אל העיר. גם אם בנה אותה עומר, בנה את החומה, אבל ברגע שיהודים גרים במקום, יהודים זה שער אל העיר, אמנם השער מוביל אל רחוב, אבל זה שער העיר, ולכן קובעים במזוזה. אני יכול אגב לציין, מסביב לעיר ישנו עירוב שמקיף את העיר, וזאת צורת הפתח. כלומר, זה בעצם שערים, שערים, שערים. אנחנו לא קובעים שם מזוזה, כי זה מקום שאינו משתמר. זה נמצא במקום שבעלי חיים יכולים להיות שם, השמש, הגשם עשויים או עלולים לפגוע, וכדי לשמור את המזוזה, המקום, הפתח הזה אינו משתמר, לא קובעים שם מזוזה. אז דבר ראשון, שער. דבר שני, בית. בית זאת אומרת מקום שגרים בו, בית זה מקום שהשימוש הוא מקום מגורים. אז צריך שיהיה לחדר שטח של דלת אמות על דלת אמות, כלומר שיהיה בו 2 מטרים על 2 מטרים, זה המינימום, כך שאם זה חדר ארונות קטן מהשטח הזה, אתה לא קובע בו מזוזה, אבל אם יש את השטח הזה, קובעים מזוזה גם בחדר ארונות, קובעים בצד ימין בכניסה לכל חדר, כשבאים מהמרפסת לחדר, המרפסת בדרך כלל אינה מקורה וסגורה, אלא היא פתוחה. אז המרפסת אינה מחויבת במזוזה, כי היא לא חדר. אבל מהמרפסת אתה נכנס הביתה. גם אם אתה בקומה ה-20, וכדי להגיע למרפסת אתה נכנס לבית, לסלון, ומהסלון אתה יוצא אל המרפסת. אז במרפסת אנחנו כן שמים מזוזה אבל בכניסה. אני קובע מזוזה מהמרפסת לא בגלל הכניסה אל המרפסת, אלא הכניסה מהמרפסת לבית, בצד ימין של הכניסה לבית. צריך לוודא רק שזה שוב במקום שמור. אגב, טיפ קטן, מתכת זה דבר מאוד יפה, אבל אם עלולה השמש להיות שם על המקום, על המשקוף, על המזוזות במקום הזה, אל תשתמשו בקופסת, בעטיפה, בבית של מתכת, כי המתכת מחממת והיא תרגום זהה, ואז האותיות עלולות להיפגע. ולכן צריך לדעת לשים בצד ימין בכניסה לחדר, למעט חדרים שהשימוש בהם הוא שימוש שאינו נקי. קרי, לא קובעים בכניסה לשירותים, לא בכניסה לאמבטיה, וגם אם יש לכם חדר שיש בו רק מכונת כביסה, או מכונת כביסה הוא מייבש, והמקום הוא קטן, גם לחדר זה לא תקברו מזוזה. מעניין מאוד. תודה רבה, הרב. עברנו בסקירה עברנו על כל הבית. על הרבה. על כל הבית. זה...